הלילה הטיל דונלד טראמפ מכסים על כל מדינה אפשרית, כולל על ישראל. האם זה טוב לעסקים? בוודאי שלא, וככה זה גם לא טוב לתיקי השקעות ולחסכונות שלנו. כי עכשיו לא ברור מה המדינות יעשו כתגובה לארצות הברית. האם מדובר ברעידת אדמה כלכלית? לא בדיוק. לא קמנו להפתעה, כבר חודשים יש ירידות בשוק ההון, וחלק מהמהלך הזה כבר מתומחר בירידות האלה. מה לעשות עכשיו? אז קודם כל אנחנו לא משנים את האסטרטגיה שלנו. אם יש לנו כסף שנועד להשקעה לטווח ארוך, אנחנו עדיין מעדיפים להשקיע ברכיב גבוה של מניות. כן הולכת להיות טורבולנטיות, יהיו עליות וירידות, כי כל כותרת עכשיו יכולה להפיל שווקים. אבל תראו, המצב הוא לא ודאי, ואנחנו לא יודעים מה יהיה בעתיד. כי יש פה כמה פקטורים שצריך לקחת בחשבון. מצד אחד, כל המהלך הזה יכול להיות כלי למשא ומתן, ובאיזשהו שלב, ברגע שתהיה התקדמות במשא ומתן, תהיה הורדה מסוימת של מכסים, ויכול להיות שזה יהיה גם מצב סטטי שהוא לא כל כך טוב לעסקים. אבל החיים ממשיכים, והעסקים יודעים להסתגל, וגם יודעים להתאים את עצמם למצב החדש. אי אפשר להגיד בפירוש שגם המשך המכסים זה פוגע בעסקים בצורה ליניארית. אנחנו באמת לא יודעים להגיד את זה. מה גם שיכול להיות שיווצר לנו לחץ מהבית, כי כל מכס שארצות הברית מטילה, זה מייקר את המוצרים ופוגע בצרכן האמריקאי. ודונלד טראמפ נבחר בין היתר בגלל יוקר המחיה. אז ככה שלא בטוח שהמצביעים שלו יאהבו לראות מחירים הולכים ועולים בסופר. אז בואו נראה מה יהיה, לא להגיב בצורה אימפולסיבית. תכתבו לנו מה עוד הייתם רוצים לדעת, ואם אהבתם את ההסבר,